אין לך הכבוד לחלוטין, כמו שאמרו חז"ל לפני שיבוא המשיח, פני הדור כפני הכלב. ואמרו חז"ל לפני שיבוא המשיח, בית הוועד. מה זה בית הוועד? ההנהגה של המדינה יהפך לזנות. מה כתוב? בית הוועד לבית הזנות. מה זה בית הזנות? בת כסף, בטובות הנאה, מוכרים את הכל. אין. אין שום ערכים מקודשים. הימני יהפוך לשמאלי, השמאלי ימני, הכל. הכל, שום דבר לא תופס. ואדם שנבחר עם קולות מסוימים למטרה מסוימת, הוא עושה את ההפך. אבל היום חדכה כאן התרבות אחרת לגמרי, אבל הפוכה לגמרי, תרבות של השמש. ימדו אותם אנשים, לפני כמה חודשים אתה צעקת לכולם, אתה, אין כמו ביבי, וכולם תראו את ביבי, וזה וזה וזה. עברו כמה חודשים, הוא לא שם אותך לשר, ונשארת שם בספסלים האחרונים של הכנסת, מה תעשה? אז אתה תקים מפלגה, ותצעק אני יותר חכם מביבי, יותר נאמן למדינה, ואני בן אדם את ישר. וזה יעשו כולם נגד כולם, השמאל נגד הימין והימין נגד השמאל והחצי הזה נגד החצי, כל אחד צועק, אני ורק אני ראוי להיות ממשלה. אני אמלוך. אנחנו חיים היום בתקופה סוערת. אבל כתוב בכל הספרים, לפני שהקדוש ברוך הוא יביא את הגאולה האמיתית, הוא יראה לנו את העולם במערומה. כתוב בגמרא שמצווה ללכת, לרוץ, לראות מלאכים ועושים עליהם ברכה. על מלך, שחלק מכבודו לבשר ודם. אז הגמרא אומרת, מילא הולכים לראות מלכי ישראל, צדיקים, כי מלך ישראל כותב לעצמו ספר תורה חדש, וכתוב ברמב"ם, זה קשור ליד שלו, איפה שהוא הולך הספר איתו, פגישות עם מלאכים, לא חשוב, שלום ומלחמה הוא עם הספר טוב. הוא צריך להיות צדיק גדול, מלך ישראל. אבל בשביל להראות למלאכים של גויים, כבר בזמן הגמרא, המשנה, לא היו מלאכים בישראל. זאת הגמרא, מצווה לרוץ. שמתי שיבוא מלך בישראל, תתחיל לראות את ההבדל בין לבין. אלו.